יש קלפי במחלקה, כי זה שבוע של בחירות. הם בוחרים איזשהו מקום שהם רוצים לטייל בארץ. במובן מסוים, הילדים האלה שהגיעו למצב של הפרעת אכילה, איבדו את הבחירה. איבדו את הבחירה, זה כבר לא דרך חזרה, וצריכים עכשיו טיפול אינטנסיבי. מה קרה לבני הנוער בתקופת הקורונה? יש עלייה דרמטית של מקרים של הפרעות אכילה בארץ כולו. מה שקרה, שהמחלקות ילדים התמלאו במקרים של הפרעות אכילה, בשניידר פי שלוש. המצב שאליו הגיעו מטופלי הצעירים של פרופסור סילבנה פניג מוגדר הפרעה נפשית, הקצה שממנו חוששים הורים רבים למתבגרים. תקופת הקורונה משמשת מראה מגדילה גם למצוקה הגדולה, שחווים בני הנוער בקשר שבין כוכבי רשת, משקל גוף ודימוי עצמי. יש סיר לחץ בתוך הבית, ילדים ללא מסגרת, שזה הנורמה בגיל התבגרות וגם בילדות, דרך אגב. לא רק זה, הם חשופים למסכים. המסכים היום ממוקדים בהופעה חיצונית, והמסר זה הרזון הוא יפה. קדימה מעגל. הלאה לי, הלאה, הלאה, הלאה. מי שרוצה יכול לעשות בקפיצה. את קבוצת האימון הזאת על חוף הים באשקלון הקים מאמן הכושר נועם גולדהברג, שהבין שבני הנוער של העיר ממוקמים במקום השני בדירוג ההשמנה הארצי. לפני שבאתי לפה עליתי הרבה, אז באתי לפה גם בשביל להוריד. כמה זה עלית הרבה? 2 קילו. 2 קילו עלית הרבה? כן. שקלתי הרבה, משהו כמו 34 קילו. ומי אמר לך שזה הרבה? זה הרבה. זה הרבה? כן. אתה החלטת שזה הרבה או מישהו אמר לך? אני החלטתי. אתה החלטת? כן, עצמי. כי זה גם לא בריא. כולם חושבים כאילו שאם אתה שמן, אז אתה לא שווה. אף אחד לא רוצה לדבר איתך, כי חושבים שאם ידברו איתך בגלל זה שאתה שמן, אז הם לא יהיו מגניבים, לא יעבוד. אני רוצה להיות שחקן כדורסל, אז לא יכולתי לרוץ הרבה ולהיות הרבה זמן בתוך המגרש, אז הרזיתי 8-7 קילו. זה כיף לצאת עם אחרים, לעשות פעילות גופנית זה הרבה יותר נוח וכיף. איך עובר הגבול בין לתמוך בילד ולתת לו כלים ומסגרת, לבין לפגוע בנפשו ובביטחון העצמי שלו? משפחה צריכה להבין שהילד הוא ילד, הוא לא הגוף שלו רק, או המשקל שלו. השיחים כמה שיותר, לצים ילדים, זאת אומרת לא להשים את הילד, לא להיות ביקורתי. איפה הסכנה? ברגע שכל היום מטפטפים לו, אתה שמן ואתה לא נראה טוב ואתה חייב וזה לא בריא, וכל היום מטפטפים לו את הנושא של בעייתיות באיך שהוא נראה, אז הוא מתחיל או ללכת לאכילה רגשית לצד השני, כאילו פורק עול והולך לאכילה הרגשית, או שהוא הופך להיות מודע יתר על המידה, ואז זה הופך להיות סוג של הפרעה. הנושא של ההרזיה אף פעם לא עולה פה כאישיו. המטרה היא לחיות אורח חיים בריא, ולעבוד על הדימוי העצמי, ועל איך שאתה תופס את עצמך. הילד קלטר מטפלת בהתנהגויות אכילה ותפיסת גוף. היא הקשיבה לעדויות מפורטות של נשים וגברים, וריכזה אותן בספרה החדש, שמנים. החוויה שלהם בילדות, היחס אליהם בילדות, דרך המשקל שלהם, דרך האכילה שלהם, השיפוט על איך שהם נראים, מגיל מאוד צעיר, לפעמים גיל 3-4 כבר, בעצם עיצב את ההוויה שלהם ויבנה את איך תראה הבגרות שלהם. גם בגיל מבוגר 40-50-60, זה בעצם תקוע בתוך האישיות שלהם, לא מסוגלים להיפרד מזה. מה השלכות כשהם מבוגרים? אני חושבת שהדבר הכי משמעותי זה אובדן הזהות. זאת אומרת, כשילד... אובדן זהות? אובדן הזהות. כי כשילד בגיל מאוד צעיר נשפט על המשקל שלו, והוא לא מסוגל לראות נפרדות בין הגוף שלו למי שהוא, הוא בעצם חושב ששופטים אותו. והוא הופך להיות אדם מקולקל ואדם לא ראוי ואדם לא שווה וחסר ערך, חסר כוח שליטה. וזה בעצם מה שמבנה את מישהו. הדבר שמעצב את האישיות של הילד זה הביטחון שאנחנו נותנים לו.
ברגע שיש ילד שיש לו בעיית משקל, מתחיל אצל הורים בדרך כלל תופעה מאוד ידועה, שזה דפיקות לב. כמו שיש לי על הבת הקטנה שלי, שעם יום אחד החשש הכי גדול שלי, זה שהיא תחזור מהגן והיא תגיד שמישהו קרא לה שמנה. אני אומרת לכם את האמת, אני מתה במקום. שירה וסרמן נפרדה מ-70 קילוגרמים כשהייתה בת 23. בגילוי לב, היא מספרת על המצוקה שחוותה כשהייתה נערה שמנה, הלובשת בגדים במידה 60. מגיל 5 עד גיל 12 הגעתי ל-110 קילו. סבלתי מחרם חברתי מטורף. זאת אומרת, המון פעמים הלכתי לישון בלילה ואמרתי לעצמי, הלוואי שאני לא אקום בבוקר. הלוואי, אמן שאני לא אקום בבוקר, כי אני פשוט לא יכולה לחיות ככה. אני זוכרת שפעם תיארתי את זה שהייתי רוצה לקרוע את כל השומן מעליי, כדי שאנשים יראו את השירה שנמצאת שם. יש בן אדם עם שכל, עם אופי, עם חוש הומור, עם כל כך הרבה תכונות, ואף אחד לא רואה את זה. זה ארוז באריזה שהיא מאוד לא מתאימה למה שרגילים לראות. עשיתי דיאטות מאוד קצרות. עשיתי שעת הטרנד של הדיאטת קרוב, דיאטה של לחמניות עם חמאז. בכולם ירדתי נהדר 5 קילו, 6 קילו, אפילו קצת יותר, וחזרתי לסורים, מה שנקרא, בולמוסים מטורפים של מתוקים. השינוי הדרמטי קרה ברגע של הערה. היום היא חולקת את התובנות של חצי שירה בהרצאות שבהן היא מקדמת תפיסה של אורח חיים בריא. אם תסתכלו על המבט שלי, אני הייתי ילדה מאוד מאוד עצובה. בגיל 23 אמרתי לעצמי, אני לא נמצאת בזוגיות שאני רוצה, אני לא נמצאת בעבודה שאני רוצה, אני כאילו, אני חיה ואני לא חיה. ואני זוכרת שלקחתי שקית זבל ענקית, וזרקתי בפנים את כל הדברים שהיו לי בבית, בין אם זה רוגלך כפור, רוגלך מתחת למיטה, ופלים, בראוניז, מה שאתה לא יכול לדמיין, זרקתי את זה לפח, ופשוט למחרת התחלתי לאכול מסודר. זה כל מה שהתחלתי לעשות. שירה וסרמן לימדה את עצמה לשלוט במינון המתוקים לאורך זמן, אבל רוב האנשים שרזו מדווחים שעלו שוב במשקל. כך מעיד גם דוקטור דרור דיקר, יועץ לטיפול בהשמנה. כל בן אדם שבאמת ירצה לרדת במשקל, ולא משנה באיזה שיטה, יפחית ממשקלו בחצי שנה הראשונה. הגוף, עם מנגנונים מאוד עוצמתיים, יעלה את האדם בחזרה במשקל, בסדר גודל של אחרי חצי שנה. משום שבפיזיולוגיה שלנו, הגוף רוצה לשמר את רקמת השומן, כי היא הדלק היומיומי שלנו. ואי אפשר לחמוק מהסיבה להשמנה גם אצל בני הנוער. זה לא תמיד האוכל, זה אורח החיים שלנו. אנחנו רואים אצל ילדים היום שצופים הרבה יותר במסכים. המסכים יש בהם אור, זה מפריע לשינה, זה מוריד את רמת המלוטונין, הם ישנים פחות, הם משמינים. עכשיו אנחנו נלך לאזור של האיפור שיער. ריי סגב הקימה את סוכנות הדוגמניות הראשונה בארץ במידות גדולות. פריצה דרך תודעתית. השבוע יצא שער שאני מאוד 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 גאה בו. יש על מי לסמוך, ריי סגב תגרום לנו לאהוב את עצמנו. אני רוצה בכלל לשנות, למתג מחדש את המקצוע הדוגמנית לרול מודל, מודל לחיקוי. כי אני חושבת שיש לנו כוח בתור דוגמניות, בתור נשים שמקבלות את הספוטלייט, לעשות שינוי. כשהייתה ילדה, חלמה להיות רקדנית. הפער בין החלום למבנה הגוף שלה ייסר אותה קשות. כשאני הייתי נערה, אני הרגשתי בדידות. כל מה שניסיתי לעשות בשנים של התיכון זה לנסות להשתנות. כמו יו-יו, עליתי וירדתי ועליתי וירדתי. הלכתי גם לכל מיני דיאטניות. אנשים שמנים גדלים בתור אנשים לא מוצלחים. כאילו אתה לא מוצלח. משהו במה שאתה עושה לא טוב. לא הולך לך. וזה לא נכון. יש מבנה גוף שאין מה לעשות איתו. מה תעשה איתו? יום אחד ראיתי כתבה של דוגמנית במידה שלי, וזה פשוט טלטל אותי. ואני קראתי את הטקסט, את הרעיון איתה, והבנתי שיש פה אישה שאוהבת את עצמה, והיא אומרת, זה הגוף שלי, הוא אחלה, אני בריאה, אני מטפלת בעצמי, אני מטפחת את עצמי, הכל בסדר. שזה מסר שגרם לי ברגע אחד להרגיש לגיטימית. גישת הנון דיאט הגיעה מתוך העולם הזה של, ששמו לב ש95% מהאנשים לא עובד עבורם דיאטות. אנשים יורדים במשקל ועולים. כשאומרים לך אסור, אתה דווקא רוצה יותר. שעת ערב ביישוב עץ אפרים שבשומרון.
לסדנה של מעיין דיין, דיאטנית קלינית, מתכנסים הילה, שיילי ונתנאל. הדיאטה הראשונה שלי היה שהייתי בכיתה וב, כאילו, ירדתי 12 קילו, רזיתי, סבבה, אבל זה הלך וחזר, כי הפסקתי עם התפריט, אז במקום ואפל אחד אכלתי שלושה ואפלים. אחרי שנים של דיאטות, גילו את סודות ההקשבה לגוף וירדו במשקל, בשיטת נון דיאט, שמעיין מלמדת. במקום להגיד לו, שים אורז שלוש כפות, שים חזה אוף, אני אומרת, תיגש לצלחת ותעבוד לפי דרך. למשל, תתחיל קודם כל משתיית מים, אחר כך תעבור לירקות, אחר כך תעבור לחלבונים. התמודדות עם הפצעים מהילדות היא חלק מהתהליך. המון הצקות, המון נידוי. המון פעמים בשיעורים, בהפסקות, שמנה, אף אחד לא ירצה אותך. זה היה קשה עד להסתגר ימים בבית. בחטיבה זה להסתגר ימים, כמה שעות בשירותים. ורושמים הרבה פעמים. וואלה, אם היית רזה, הייתי יוצא איתך. גם היום אני חווה את זה יותר עם האנשים הקרובים, עם המשפחה. תרזי יהיה לך יותר טוב בה, אם זה בהיבט התעסוקתי, אם זה בהיבט החברתי, הזוגי. הבנתי איך תפריט הגיוני, איך אוכל, איך אני כבן אדם אמור לאכול. כבן אדם שמחבא את הגוף שלי ובן אדם שאכפת לו מעצמי. כאילו, לא כי אני רוצה לרזות, אלא כי אני רוצה לאכול כמו בן אדם. כמה ירדת? ירדתי כמעט 30 קילו. מה קורה בדייטים? לפני דייט, הבן אדם ידע מי אני. במשקל, אין דבר כזה, אסתיר, אין תמונות רק עם פנים. אני רוצה עם מישהו שאני יודעת לפני הדייט שהוא יקבל את זה ב-100%. מה הניסיון שלך? יצא להורים ולבני נוער. להרזות זה כן חשוב, אבל לא חייב להעמיס על הילדים, ללכת איתם לצעדות כל יום כדי שיעוררו בהם את החושק לעשות כושר גופני וגם להתחיל לאכול בריא, שההורים יעברו דוגמה לילדים. בואו נכיר את הגוף שלנו, בואו נלמד מי אנחנו. אם כל אישה תגשים את החלום שלה, כאילו יש כאלה שמפחדות לחלום אפילו, אבל אם נשים יעיזו לחלום, ולהגשים, העולם שלנו יהיה במקום אחר לגמרי.